Fatma Kasem is the Ministry of Education's National Primary Education Supervisor for the Arab, Bedouin, and Druze Committees in Israel, and head of the Maktabat Al-Fanoos Library Program. Very importantly, I regard Fatma, and I think everybody does, as a true leader. She leads multiple projects and programs aimed at improving early childhood education and services in these communities. These programs have had a significant impact in the areas of child development, teacher education, and I should say child well-being. So I really love and appreciate you, and so happy that you will present this afternoon. Muna Swuji is an expert in early childhood education and Arabic literature and language. She is the co-developer, content editor, and coordinator of the Book Selection Committee for Maktabat Al-Fanoos. Muna is also engaged in producing different training and educational materials for parents and caregivers in early childhood education with local and international organizations. And as you might sense, Maktabat Al-Fanoos without Muna is not Maktabat Al-Fanoos. So we have really two central figures in the program this afternoon who will present it to us. So first Fatma and then Muna. כמו שהציגה אותי מרגלית, אני מפקחת ארצית על גני ילדים בחברה הערבית, הבדואית, דרוזית, ביחד. אני במקור, בעיקר המקצוע שלי גננת, ואני תמיד אוהבת להציג את עצמי כגננת, לא רק כמפקחת, כי זה המקום שאני ממנו באתי. אני אחראית על גני הילדים בחברה הערבית, ופה אני רוצה למי שלא מכיר מה אחוז החברה הערבית, אז בארץ אנחנו כמעט 23% מתוך הגנים במדינה, ובתוך האשכולות, אנחנו באשכול, רוב החברה הערבית היא בתוך אשכול מ-1 עד 4 או 3 אפילו, והשאר בין 5, אז המיעוט שלנו הוא באשכול בין 5 בין 6 ל-10, והרוב הוא, זאת אומרת, הרוב שהמצב הכלכלי שלו קשה, זה מ-1 עד 5. מכתבת אל-פנוס. אני מתחילה בזה שמכתבת אל-פנוס נולדה בעקבות אל-מכתב אל-ביתי. מדף הספרים הביתי שלי ב-2010, הייתה לנו תוכנית בתוך המשרד שקראו לה מדף הספרים הביתי שלי, שהייתה במגזר הערבי, גם במגזר היהודי, והתוכנית שם הייתה, עברה תהליך גדול שמרתק לספק אותו. אני חושבת שמביאים סרט, מה שיותר מרתק הוא מה שקורה מאחורי הקלעים, לא מה שאנחנו רואים. אז מה שקרה בחברה הערבית אז בזמנו, המשרד היה שושני, מנכ"ל המשרד, והוא הקצה לנו, הקצה מכתב אל-ביתי, ואמרו שהחברה הערבית גם בתוך זה, פעם ראשונה אומרים משהו היסטורי, החברה הערבית בתוך המכתב אל-ביתי, סימה ביקשה שהמפקחות ירשמו, שהגנים ירשמו לתוכנית. האמת, היה חוסר אמון מהגננות שהתוכנית כן תגיע לחברה הערבית, ולא נרשמו, פשוט אנשים לא נרשמו. היה לי יום יערכות עם המפקחות, ואמרתי, סימה אומרת לי, אין לך, יש לך רק 100 בנות נרשמו. אז אומרת לה, כמה הוקצו לנו? אומרת לי, 300 גנים. אמרתי, וואי, 300 זה הרבה. כאילו, אף פעם לא קרה מתוך, יש במדינה 1,200 גנים, ואני הרגשתי 300 זה המון, כי אני לא רגילה שאני אקבל הקצאה כזאת. אז בניתי למפקחות ביום יערכות, ואמרתי, חברות, אנחנו חייבות להירשם. אז כמה? אמרתי, הם הקצו לנו 300. סימה באה, אמרה להם תרשמו, כמה? אז סימה אמרה תרשמו, כמה שיותר תרשמו, מה אכפת לכם תרשמו? עשיתי הסכם בחדר סגור מהבנות, אנחנו מציפים את המדינה, את המשרד בלהירשם, כולכם תרשמו, כל הגנים תרשמו. נרשמנו 1,500 גנים, 1,500 גנים נרשמו. ואז התוכנית התחילה לרוץ והמשרד נאלץ, כאילו היה לו גם כספים, נתנו ל-1,300 גנים להיות בתוכנית. שזה המון, ובזמנו 10 ספרים קיבלנו. תהליך מרתק, עליו אני אספר אחר כך, אבל על הבסיס הזה של התוכנית הזאת, שהיא הצליחה בגדול, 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 היה לה גם הערכה, ויש הערכה ברמה שכתובה על התוכנית עצמה, מי שמעוניין לקרוא יכול לקרוא את זה. התוכנית בסוף השנה נעצרה. ואני התחלתי לחפש, למה עצרו? אין תקציב, אין תקציב, תמיד זו התשובה שהערבים מקבלים, אין תקציב. ושאלתי, איך במגזר היהודי אמרו, יש ביג'מה? יש גלינה, זה מה שאמרו להם מפקחות, תפני לי גלינה. אז הרמתי טלפון לגלינה וביקשתי שיתפות עם גלינה. גלינה אמרה, אני אבדוק, כאילו, גלינה is here. קרן גרינספונג. אפילו אני לא ידעתי מי זאת גלינה, לא ידעתי מי זה קרן גרינספונג. כאילו שאלתי והתעניינתי והלכתי לגלינה, ואז נוצרה שיתפות חדשה שמה, וגם מרגלית אמרה, אני גם מוכנה, יש לי עוד קרן שהיא מוכנה לתמוך.
וביחד אנחנו הזזנו את הדברים דרך המנכלית, דרך המשרד. הכי חשוב שאנחנו עשינו את זה דרך האנשים בתוך החברה. מי שהזיז איתי את, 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 את התוכנית שהיא תחזור, זה לא רק אנשים שזה, אלא נגיד חברי כנסת ערבים, ועדת המעקב של ערבי ישראל, גננות, הורים, כולם כתבו, כולם התעניינו, עיתונות ערבית אפילו כתבה הרבה מאמרים היה, למה הילדים הערבים לא מקבלים? ואז נעניתה הבקשה שלנו, ובינואר יצאנו בתוכנית מכתבת אל-פנוס, בשיתפות עם קרן גרינספונג, קרן פרייס, ו... וככה זה הייתה התחלה. תוכנית, כמו שאתם רואים, תוכנית ארצית לעדוד אהבת הספר, בעיקר... עששית. בעיקר זה עניין שיח סביב ספרים במשפחה הערבית, שזה מה שאנחנו חיפשנו. התוכנית, אמרתי, קרן גרינספונג, משרד החינוך, מי ששאל אותי, מי משלם את הסמי עופרה, שאל אותי, מי משלם? משרד החינוך משלם 75% מעלות התוכנית, וקרן גרינספונג וקרן פרייס ביחד משלמים את המעטפת, שזה 25%. 25% זה מאוד מכובד. זה מאוד מכובד, זה מאוד מכובד. זה מבטיח לזה, יצירו. אני מקווה. כי עכשיו מאיפה מביאים את... אני מקווה, זה מה שאני אומר. עכשיו מאיפה מביאים את הכסף? גם חשוב שאנשים ישמעו, זה לא תקציב שהוא קבוע בתקציב של משרד החינוך. זה תקציב שאנחנו מלקטים אותו מהעשירים שבמדינה. שמכל מיני משרדי ממשלה, זה לא תקציב. ואני, החלום שלי, וגם חלום של גלינה, וגם של, של כולנו, שהתקציב יהיה בילד אין בתוך תקציב של משרד החינוך, שתמיד יהיה צבוע של גני ילדים בחברה הערבית, זה החלום שלי. זה אנחנו מחכות, אנחנו מחכות. הייתה לנו שבעה ממנכלית מקווה שזה יהיה. מטרת התוכנית בעיקר היא טיפוח אהבת הקריאה והספר אצל הילדים בגיל הרך, עידוד הקריאה בקרב ההורים והילדים. אני לא אקרא את הכל, קדום השיח. חברים, מה שאני רוצה להגיד, החברה הערבית, אני כגננת עכשיו מדברת, והיה לי שיחה גם עם הרבה אנשים פה, תרבות השיח זה דבר שהוא מהותי בתוך החברה הערבית. אנחנו עושים הרבה לפיתוח אינטראקציה בתוך המשפחות, בין הילדים עצמם, בין הילדים והגננות, בין המבוגרים שבתוך החברה. ואני חושבת זו דרך שמצאנו אותה, היא הנכונה והמהותית, שאנחנו מתחילים מגיל הרך לטפח את הנושא של האינטראקציה והשיח בין הילדים בתוך החברה, וזאת המטרה שלנו, שאנחנו השתמשנו בספרים דרכה. מי משתתפים בתוכנית מכתבת אל-פנוס, מה מקבלים? משתתפים היום 75,000 ילדים מתוך החברה הערבית, בדואית, דרוזית, צ'רקסית, שזה לפעמים אצל היהודים, לפעמים אצלנו, שזה עוד לא ברור להם, אבל כל דוברי הערבית הם בתוך התוכנית של מכתבת אל-פנוס. במסגרת התוכנית אנחנו נותנים 16 ספרים, ששמונה ספרים מהם לגנים מגילאי 3-4 ו8 ספרים מגילאי 5-6. זאת אומרת, הפעם אנחנו בחרנו, גם לא היה לנו את זה, הפעם החידוש היה שאנחנו בוחרים ספרים מותאמים להתפתחות הילדים ולגיל של הילדים, שזה גם משהו יותר מקצועי ויותר מכוון. וכל כאן מקבל, כל ילד מקבל עותק כל חודש מ8 הספרים, וכל גן מקבל 2 עותקים לספרייה של הגן. בנוסף הם מקבלים הצעות לפעילויות של משפחות בתוך הספרים, שזה בדפים האחוריים של הספר ישנם, אתר אינטרנט שיש בו רעיונות להורים ולגננות, ודף פייסבוק שהוא משתף את כל החוויות של כל הגננות בתוך מכתבת אל-פנוס. אלו ספרים משתתפים בתוכנית, העיקר ואיך הם משתתפים, העיקר אנחנו לוקחים ספרים שמותאמים לגיל, ויש, כמו שאמרתי, רשימה נפרדת לכל גיל, ויש ועדת מומחים לגיל הרך, ואנשי חינוך מהחברה הערבית. מונה תרחיב על זה, אני לא אדבר על זה, אבל אני כאילו מונה תדבר על זה יותר. כיצד פועלת מכתבת אל-פנוס, התוכנית? אחת לחודש נשלחת קופסה או אריזה חבילה לכל גן, יש בה עותק לכל ילד שמקבלים אותו. האריזה נפתחת בחגיגה בגן, לפעמים גם עם ההורים ולפעמים רק עם הילדים עצמם. הגננת קוראת את הספר עם הילדים, עורכת פעילות סביב הספר. הילדים לאחר שעושים, יש גננות שעושים על זה שבוע ימים, יש גננות שעושות על זה יותר אפילו, נשאר חודש עד שמגיע הספר השני, אז הגננות משחררות את הספר הביתה לילדים כמתנה. ואני חייבת להגיד, זה פעם ראשונה מאז תולדות מדינת ישראל, הילדים הערבים מקבלים מתנה מהמדינה. זה משהו היסטורי. כאילו, באמת, זה קרה, ואני חושבת, בוא, זה גם, זה גשר או זה מפתח שפתח אמון בין החברה הערבית לבין המדינה או בין משרד החינוך. ההורים נחשבו, הילדים נחשבו בתוכניות של משרד החינוך, וזה עשה המון בתוכנית הזאת.
התוכנית יש לה השפעה על שלושה מעגלים עיקריים, ואני בחרתי, כאילו אני רוצה לדבר על כל מעגל שהיה לה ממש השפעה רצינית. בהתחלה בראש ובראשונה היה לנו השפעה מאוד מאוד על העשייה בגן, שילוב התוכנית בגן על הילדים עצמם. התוכנית מאז שפתחנו ספריות בגן, היו לנו ספריות, אני לא אומרת שלא היו לנו, היו לנו ספריות, אבל ספריות צנועות, ספרים, גם לפעמים מצאנו המון ספרים, אבל לא הספרים שאנחנו רצינו אותם. אבל בכל זאת הפעילות התחדשה והעצימה דרך ספריית אל-פנוס. כל הנושא האישי הוא העצים את התוכניות בתוך הגן. התוכנית היא אינטגרלית, היא משולבת בתוכנית עבודה של כל גננת. אין מכתבת אל-פנוס לבד ותוכנית עבודה של הגננת לבד. תוכנית העבודה היא כוללת את מכתבת אל-פנוס בתוך העבודה שלה, שהגננות בנו את התוכנית שהיא נמצאת בתוך העבודה של הגננת. הילדים קוראים בהנאה בתוך במסגרת מכתבת אל-פנוס, עשו המחזות, עושים ממשיכים המחזות, שיח עם הגננות, קריאה בקבוצות קטנות, גם בקבוצות במליאה של הגן, היכרות עם סופרים, הזמינו סופרים, הזמינו מאיירים לגן, הספרים שלבו בתוך המשחק בגן. בעיקר הזמינות של הספר היא המהות של של התוכנית עצמה. הילדים היום יש להם ספר זמין להם גם בבית גם בגן. החינוך לתרבות של צריכת הספר זה משהו שבאמת הוא משמעותי בתוכנית. גם העניין של האינטראקציה שנולדה בעקבות הרחבת האוצר מילים של הילדים. אוצר המילים של הילדים הורחב, הילדים רכשו המון מילים חדשות במסגרת תוכנית מכתבת אל-פנוס, וגם נוצר יהלום תרבותי. משהו שפרופסור נמרוד אלוני אמר יהלומים תרבותיים בספר האחרון שלו, ואני אמרתי מה זה יהלום תרבותי הספר שנכנס ממש ככה. יש לנו מחנה משותף לכל הילדים בארץ שכולם קוראים ספר אחד, כולם נחשפים לספרות אחידה בתוך החברה הערבית. המעגל השני שאני רוצה לדבר עליה זה הצוות החינוכי, שזה מתחיל בהיררכיה מהמפקחות עד רכזת הגנים שמגיע לילד. המפקחות שותפות שלנו בתוכנית מההתחלה, הם אפילו שאנחנו קובעות את הספרים. השנה למשל הזמנו אותם ביום הערכות, חשפנו אותם מה הספרים, איך התוכנית תתנהל, הכל. המפקחות, התוכנית גם משולבת בתוכנית עבודה של המפקחות. המפקחת יש לה חלק מהתוכנית שהיא עוקבת אחרי התוכנית בתוכנית עבודה שלה. המדריכות עם המפקחות מובילות עשייה בתוך הגן, דרכי עבודה, ארגז כלים מורחב לגננת, הצעות לגננת סביב הספרים, שהמדריכות ברות סמכה יותר מקצועית בתחום, הן מובילות את זה. הגננות עושות המון. אני רוצה להתמקד בגננות. כל הנושא של למידת עמיתים בין הגננות נוצר ממש במניפה בין הגננות עצמם. כל העניין של בחירת ספרים, כאילו אנחנו הבאנו במסגרת התוכנית מודלינג איך לבחור ספר נכון. הגננות התחילו לדעת ככה צריך ספר להיות מתאים לילדים, ואז התחילו גם לדעת לבחור בסיטואציות אחרות איך לבחור ספר. וגם עוגן פדגוגי לגננות, הגננות ידעו שיש להם עוגן פדגוגי, הם יודעות שזה ספר ודרכו אפשר לצאת. אני אנסה, מונה תיתן לי כמה, שתי דקות אצלה. אחר כך. סייעות, אני רוצה להגיד, ורכזות גנים, כל השותפים שלנו, ההורים, וזה המרתק שלי, ואני אוהבת הכי הרבה, ההורים הגיעו לגן, היה להם ספר, אני אמרתי, הספר הווה מפתח לשער של הגן. הספר שנשלח, אמרנו להורים, פתחנו לכם את שערי הגן. הספר פתח את השערים בפני ההורים. ההורים הגיעו ללא איום, בחופשיות. לא באים רק לשלם כסף, לא באים לקנות חומרים לגן. באו לשתף בעולה עם הגננות. הספר עורר אחריות הורית. המון הורים לא ידעו איך לעשות, אבל בואו ראו שהספר הגיע להם, יש להם מחויבות לקרוא, יש להם מחויבות ללמד את הילדים, לשוחח עם הילדים. אני קיבלתי טלפון מאחת המפקחות שקיבלה מייל והעבירה אליי, שאחד המאות אמרה, הבעלי, כל הקשר שלו עם הילדים שלי שלא השתנה מאז שהספר נכנס, התחיל לשבת עם הילדים, וזה בשבילי, זאת המטרה שאני הגענו לזה. מפגש אחותי בעקבות האינטראקציה גם, אני אומרת, הכוונת ההורים בבחירת גם הספרים שאנחנו מאוד עבדנו על זה. קהילה, הקריאה כיעד יישובי. הרבה ראשי מועצות מקומיות לקחו את זה כיעד יישובי שלהם. 4-5 יישובים אפילו השנה, הבתי ספר העתיקו מאיתנו את הפרויקט והתחילו בתי ספר לעבוד כמו שאנחנו עשינו. השותפים בקהילה, ספריות לקחו את הפרויקט גם ועבדו איתנו בשותפות הפעולה, מרכזי תרבות, מסגדים. אני חייבת לספר, המואזין באחד הגנים היה באסיפת הורים, והיה זמן שהוא יצא לתפילה, לקרוא לתפילה. אז הוא עמד ואמר לכל ההורים שהיו חבר'ה,
אני לא יוצא. מה שאנחנו עושים פה חשוב כמו התפילה שאנחנו הולכים לעשות. אנחנו כאילו זה סוג של תפילה שאנחנו צריכים לעשות אותה למען החברה שלנו, למען הילדים שלנו. וזה היה גדול שהוא עשה את זה והוא לא יצא. וזה מאוד חשוב. אני רוצה רק שתעיפו מפת, הספרים נכנסו בתוך החברה בצורה מדהימה. יש השפעה לזה מאוד יפה. זה המואזין שלנו שהוא מתורען. והסבתות, הסבים, שדורות שהתחילו להיכנס לגן, התרבות התחילה גם לתנופף מתוך הספרים שנכנסו לגן. ואני חושבת זה מקום להודות לכולם על השותפות ולהגיד ממש תודה רבה על כל שיתוף פעולה של טרינגר לפרייס.